אזרחי ישראל, אנחנו בעיצומה של המלחמה. עם ישראל מגלה אחדות ולכידות מדהימה. כולנו נלחמים יחד. דתיים, חילונים, ימנים, שמאלנים, קיבוצניקים, עירוניים ומתנחלים, דרוזים, בדואים. כולם יחד מוכנים להקריב ולמסור את הנפש למעננו, למען ביטחונה של מדינת ישראל וביטחון אזרחיה. כל יום אנחנו מקבלים בכאב שמות חדשים של נופלים הם קדושי עליון. אני רוצה לשלוח חיבוק גדול לכל בני המשפחות השכולות. אני רוצה לשלוח חיזוק גדול לכל משפחות המילואימניקים. כולנו מאחוריכם מחבקים, אוהבים ומגבים אתכם. בשבוע שעבר נכנסתי לניחום אבלים אצל משפחתו של יוסי הרשקוביץ, השם ייקום דמו, שנפל בקרב בצפון רצועת עזה. בני המשפחה ביקשו ממני להעביר שני מסרים. האחד, להמשיך את האחדות, הבאמת כל כך מרשימה, מרוממת ומחזקת, שאנחנו רואים בעם ישראל מאז תחילת המלחמה. והדבר השני הוא הבקשה, שלא לומר דרישה, שהקורבן לא יהיה לשווא. שהמחיר העצום שהמשפחה שילמה לא יהיה לחינם. שצהל ילך עד הסוף, בלי לעצור, בלי להתקפל, בלי להיכנע, ולהשמיד באופן מוחלט את הרוע של חמאס, של הנאצים, של דאש בעזה. לצערי ההחלטה לאפשר הזרמה של דלק לרצועת עזה היא טעות קשה. התנגדתי לה בישיבת הקבינט. אני חושב שהדרך לנצח את המלחמה היא להכניע את מדינת חמאס בעזה, וצריך לזכור, אנחנו לא במלחמה נגד מחבלים פרטיים, אנחנו במלחמה נגד מדינת חמאס בעזה. כדי לעשות את זה צריך למוטט את המערכת המדינתית בעזה. ולכן אי אפשר לאפשר שום דבר שיכול לסייע לחמאס להמשיך להילחם ולפגוע בחיילינו ובאזרחינו. אמשיך להתנגד לכל מהלך דומה. אני חושב שהטעות הזו מחייבת הרחבה של קבינט המלחמה. סביב שולחן קבינט המלחמה חייבות להיאמר ולהישמע דעות שעד היום לא נשמעו. או נכון יותר, דעות שעד היום לא הקשיבו להן. כיוונים וצעדים שלא נשקלו עד כה, וחשיבה שמאתגרת את הקונספציה בה החזיקו רבים וטובים, קונספציה שבמידה רבה הביאה אותנו למצב שבו אנחנו מצויים כיום. סביב השולחן בו מתקבלות ההחלטות חייבים לשבת אנשים שזעקו במשך שנים כנגד הקונספציה. אנשים שדרשו את חיסול החמאס, כולל את כיבושה של רצועת עזה, שהיום כולם מבינים שאין מנוס מלעשות אותה, כדי להסיר את האיום מעל מדינת ישראל ואזרחיה. אתמול קיבלנו תזכורת נוספת לאופייה העוין והאויב של הרשות הפלסטינית, שעה שמשרד החוץ הפלסטיני מוציא הודעה רשמית שמכחישה את הטבח ומאשימה לא פחות את צהל בהרג של אזרחי מדינת ישראל בטבח הנורא. בעניין הזה לשמחתי יש שינוי טוב בעמדת הדרג המדיני והקבינט ביחס לרשות הפלסטינית. אני גאה על הצלחתי להוביל להחלטת קבינט על קיזוז מאות מיליוני שקלים מתקציבה של הרשות שתוכננו לעבור לעזה, מה שבסופו של דבר הביא כידוע למניעת העברת כל התקציבים לרשות הפלסטינית העוינת. קיבלתי שבוע שעבר מכתב מהממונה על הכספים ברשות שבעזות מצח דרש ממני להעביר את כלל הכספים. השבתי לו שרשות שמסרבת לגנות את הטבח הנורא, שתומכת בטרור, שמחנכת ומסיתה לשנאת יהודים, שמשלמת משכורות למשפחות מחבלים, רשות שמבקשת עכשיו להעביר כסף לרצועת עזה ולשלם למשפחות אלף ומשהו מחבלי הנוח'בה, הנאצים שטבחו באנשינו בשמחת תורה, הישות הזו היא ישות עוינת. אני אלחם בה בכל כוחי. למרות הלחץ הכבד שמופעל עליי בעניין הזה, מתוך גורמים בממשלה ובמערכת הביטחון, אני מודיע שלא אסכים להעביר שקל אחד לעזה, שקל אחד לא יגיע לנאצים
ולמשפחותיהם, אלה שרצחו בבני עמנו ואלה שתמכו בהם. במעבר אחד אני שמח לבשר כי ראש הממשלה ואנוכי סיכמנו היום על הארכת כהונתו של נגיד בנק ישראל הפרופסור אמיר ירון לכהונה נוספת. נביא את ההחלטה הזו יחד לישיבת הממשלה הקרובה.